אנחנו מגיעים לנושא שנקרא interoperability. השם הארוך הזה סך הכל אומר איך אנחנו יכולים להשתמש במערכות אחרות, כלומר ב-DLLים לדוגמה שנכתבו בשפה אחרת, לקרוא לפונקציה שנמצאת בהם, לשלוח לפרמטרים, לקבל תשובה, וכמובן יש כאן איזשהו אישיו שאנחנו צריכים לפתור, כי יכול להיות שהמערכות האלה מכירות סוגים שונים של משתנים. לדוגמה, סטרינג לא נראה כמו סטרינג שלנו, אינטג'ר אצלהם זה לא אותו הגודל של אינטג'ר שלנו, ואיך בכלל אנחנו קוראים לפונקציה שנכתבה ב-DLL בשפת C לדוגמה. מה הנוהל לעשות את זה? אז כל פעם שאנחנו רוצים להתממשק למערכות אחרות מבחינת שפות תכנות אחרות, אז הנושא הזה נקרא interoperability, ויש טכניקה ספציפית לעשות את זה. קודם כל, למה לנו לעשות את זה? יכול להיות שהארגון שלנו עבד במשך הרבה זמן, לא יודע, שנתיים, ויצר איזשהו DLL מאוד מאוד חזק בשפת C, כי זה היה מאוד ישן. פעם מזמן הוא יצר את ה-DLL הזה, ה-DLL הזה עושה חישובים, עיבוד תמונה, כל מיני דברים מאוד מסובכים, והוא מאוד מהיר. שנתיים עבדו על זה 10 מתכנתים, אנחנו לא רוצים עכשיו לקחת את ה-DLL הזה שהוא דווקא עובד טוב, בדקו אותו, הכל בסדר איתו, לזרוק אותו ולכתוב אותו מחדש. אנחנו רק רוצים לשפר את המערכת, אז אנחנו בונים user interface יותר מרשים, ב.NET לדוגמה, אבל הליבה עצמה עדיין יכולה להיות כתובה במערכת ישנה. אז כאן קורה מצב שבו אנחנו רוצים להשתמש באותו DLL, אנחנו רוצים מ-C#.NET לקרוא לפונקציות שכתובות ב-DLL הזה. מה אנחנו הולכים לראות כרגע? בסרטון הזה אנחנו הולכים להתממשק לפונקציות, לקרוא לפונקציות שנכתבו בשפת C, לקרוא לפונקציות ולהשתמש ברכיבים שנכתבו ב-C++ או Visual Basic 6, לראות אם בונים בשפת C משהו שהוא שונה ממה שיש לנו, איך אנחנו יכולים לבצע אינטגרציה איתו, ואם אנחנו מקבלים איזשהו קטע של זיכרון, לדוגמה מערך או מטריצה, או אנחנו מקבלים איזה אובייקט בזיכרון שנמצא בזיכרון של Unmanaged Code, לדוגמה C++, איך אנחנו יכולים עכשיו מתוך C-Sharp להשתמש עם אזור הזיכרון הזה מבלי שתהיה פה סכנה שה-Garbage Collector יכול להזיז לנו פוינטרים וכו'. הדבר הראשון שאנחנו הולכים לראות זה עבודה עם שפת C. אז קודם כל, מה שאנחנו צריכים לעשות כאשר אנחנו רוצים לעבוד עם DLL בשפת C זה ללכת בפרויקט שלנו ולבנות לעצמנו מחלקה נפרדת. אנחנו רוצים לעבוד כרגע עם איזושהי פונקציה שנמצאת בתוך DLL שנכתב בשפת C. אנחנו יכולים לכתוב DLL כזה בעצמנו, זה משהו שאנחנו הולכים לעשות עוד מעט, אבל בואו בתור התחלה נשתמש ב-DLL קיים. איפה יש לנו DLL קיים? אז למעשה מערכת ההפעלה Windows עצמה, הליבה שלה נכתבה בעזרת סדרה של DLLים שנכתבו בשפת C. אנחנו יכולים לקרוא לפונקציות ב-DLLים האלה שווינדוס עצמה חשפה לנו. הפונקציות האלה נקראות פונקציות API של Windows, ולכן בואו ניקח פה מחלקה ונקרא לה Windows API. API זה קיצור של Application Programming Interface, וזה בעצם מונח שאומר אילו פונקציות ושירותים מערכת חושפת למתכנתים, חושפת לנו. Windows API זה כל הפונקציות שווינדוס עצמה כמערכת הפעלה חושפת למתכנתים ואומרת להם, אחלה, אתם מתכנתים, אתם יכולים לקרוא לפונקציות שלי, של ווינדוס, ואני אעשה מה שהפונקציה עושה. בעזרת הפונקציות האלה אפשר לעשות מגוון של דברים, אפשר לעשות ריסטארט למחשב, אפשר לשנות את הצבעים של החלונות, אפשר לעשות המון דברים שווינדוס בייסיקלי מסוגלת לבצע, וחושפת לנו אפשרות שגם אנחנו נעשה את זה דרך הפונקציות הללו. לא רק ווינדוס חושפת פונקציות API, כל מערכת יכולה לחשוף API משלה, לדוגמה מערכת ישנה ICQ, פעם חשפה פונקציות שמאפשרות לשלוח הודעות דרך ICQ, כלומר אנחנו יכלנו לכתוב
תוכנית בעצמנו שמתממשקת ל-API שלהם ושולחת הודעות כאילו שאנחנו ICQ. אנחנו הולכים כרגע להשתמש בפונקציות API של Windows, בניתי פה מחלקה Windows API. אחרי שאנחנו בונים את המחלקה הזאת, נהוג להגדיר אותה כמחלקה סטטית, כי אנחנו רוצים שהדברים שיהיו בה יהיו אלמנטים סטטיים. עכשיו, מה שאנחנו צריכים לעשות זה לבנות פונקציה public static, פונקציה סטטית, עם המילה extern. זה אומר שאנחנו לא באמת הולכים לכתוב את התוכן של הפונקציה כאן, כי הרי אני לא רוצה לכתוב את הפונקציה הזאת בעצמי, אני רוצה לקרוא לפונקציה הזאת שנמצאת בווינדוס. כל מה שאני צריך לעשות זה להגדיר רק את החתימה שלה, איך הפונקציה הזאת נראית. אבל איך אני יודע איזה פונקציה יש לווינדוס? ואיפה אני מחפש אותם? ואיך קוראים לפונקציה בכלל? ואיזה פרמטרים אני צריך לשלוח ולקבל? כמובן שאני יכול ללכת ולחפש בגוגל איך עושים את זה. אבל בואו נסתכל על איזושהי תוכנה שנקראת API Guide, תוכנה חינמית. אנחנו כמובן נשים אותה ביחד עם כל הדוגמאות וכל התרגילים שתוכלו להוריד אותה. אפשר פשוט להתקין אותה במחשב. בואו נבצע פה Next, Next, ונתקין אותה. והתוכנה הזאת, כל מה שהיא עושה, היא מאפשרת לנו לראות אילו פונקציות API קיימות למערכת הפעלה Windows. הנה יש לנו פה קיצור דרך. בואו נריץ אותה. על ההתחלה אמור להופיע איזה חלון של טיפים או readme file או משהו כזה שאנחנו יכולים להיפטר ממנו. אפילו הוא לא הופיע לי בגרסה הזאת. ומה שאנחנו רואים כאן בצד זה בעצם פונקציות, רשימה של פונקציות API ששייכות לווינדוס. כאן אנחנו יכולים לסדר אותם בצורה אלפבטית, פה אנחנו יכולים לסדר אותם לפי קבוצות. ובכל מקרה אנחנו יכולים לבצע פה איזשהו חיפוש ולמצוא את הפונקציות שאנחנו מחפשים. לדוגמה, הנה פונקציה שנקראת ביפ. הפונקציה ביפ זאת פונקציה ששייכת למערכת הפעלה Windows שמצליחה להשמיע קול ברמקולים הפנימיים שקיימים בתוך המחשב. ברמקולים של הלוח M לדוגמה, יש שם איזשהו רמקול כזה שכל פעם שאתם מדליקים את המחשב אתם שומעים איזשהו צפצוף. צפצוף אחד אומר שמערכת הפעלה זיהתה שהכל בסדר מבחינת החומרה. שלושה צפצופים אומר שיש איזושהי בעיה, לדוגמה מערכת הפעלה לא מוצאת מקלדת, לא מוצאת עכבר או כל מיני דברים. והצפצופים האלה שאתם שומעים זה צפצופים מרמקול פנימי של המחשב. כמובן מערכת הפעלה יש לה גישה לחומרה, אז היא מסוגלת לעשות את זה. והיא אומרת לנו, הנה פונקציה אם אתם רוצים, גם אתם יכולים להפעיל את הרמקול הפנימי של המחשב. אז כאן אנחנו רוצים כרגע לקרוא לפונקציה. פונקציה נקראת B. אחלה. אז כאן אנחנו רואים אינפורמציה לגבי הפונקציה. מה השם שלה? איזה מערכת הפעלה תומכת בפונקציה הזאת? תיאור לגבי מה הפונקציה אמורה לעשות. ופה אנחנו רואים נתון מאוד מאוד חשוב, וזה השם של ה-DLL של Windows שבו הפונקציה נמצאת. השם הזה נקרא kernel 32. לא כל פונקציה נמצאת באותו DLL כמובן. הפונקציה הספציפית הזאת, ביפ, נמצאת בקרנל 32, שם של DLL שהוא אחד מה-DLLים של הליבה של Windows. כאן אנחנו רואים את הפרמטרים שהפונקציה מקבלת. אז הנה אנחנו רואים כאן את הפונקציה שהיא נקראת ביפ, וצריך טיפה לדעת איך לקרוא את מה שכתוב כאן. פה אנחנו רואים שיש פרמטר שנקרא DWFreak, שהוא פה אנחנו יכולים לראות את התיאור שלו, איפשהו פה. הנה זה כאן, DWFreak, ופריק זה קיצור של Frequency. וזה אומר שאנחנו יכולים לשלוח איזשהו תדר בשביל להשמיע את הסאונד. ופה אנחנו רואים פרמטר נוסף שנקרא DWDuration, הסבר לגביו, Duration in milliseconds. כאן אנחנו רואים את הטיפוסים שלהם. DWFreak עובר by value, פה אנחנו רואים שהוא by value ולא by reference, והטיפוס שלו זה long. by val עובר הטיפוס המשתנה השני וגם הוא long. אנחנו רואים שהפונקציה עצמה מחזירה long. וכאן יש לנו את כל מה שאנחנו צריכים עכשיו בשביל לקרוא לפונקציה. אוקיי, אז אנחנו יכולים להגדיר את החתימה שלה. החתימה של הפונקציה הזאת
זאת חתימה שמחזירה long, נקראת beep, מקבלת long dw freak, מקבלת long dw duration. אם אני לא טועה, זאת הייתה החתימה, בואו נסתכל על זה עוד פעם, ונראה שזה dw duration as long, long dw freak, מעולה. עכשיו, חשוב להבין כמה דברים לגבי כל הסיפור הזה. דבר ראשון, כמובן שהשמות של משתנים שפעם היו נותנים בשפת C, זה שמות קצת לא ברורים, התחילו אותם בכל מיני תחיליות שקשורות לטיפוסים, DW זה Double Word, והשמות לא היו הכי ברורים בעולם. ברור שאנחנו יכולים להחליף את השמות ולקרוא לזה במוסכמות שלנו. במוסכמות שלנו, שמות של פונקציות זה אותיות קטנות, ופשוט להעביר את המילה. זה frequency, זה duration, מאוד פשוט. הדבר הבא, מאוד חשוב, הפונקציה עצמה מקבלת long, אבל היא כתובה בשפת C. long בשפת C הוא 4 בתים. אנחנו נמצאים ב-C-Sharp. long ב-C-Sharp זה 8 בתים. כאן בדיוק מגיע הדבר, אחד הדברים החשובים שבו אנחנו צריכים להיות מאוד בריכוז כאשר אנחנו עובדים עם זה, וזה פשוט מאוד איך אנחנו מבצעים התאמה בין המידע שאנחנו שולחים למידע שאנחנו מקבלים. מה זה אומר? אם אנחנו מקבלים בצד השני long, אנחנו לא צריכים להתייחס לטיפוס נתונים long, אלא אנחנו צריכים להתייחס לגדלים עצמם של המשתנים. long זה 4 בתים. אצלנו 4 בתים זה integer, ולכן חובה עלינו לשלוח int אפילו שהצד השני מקבל long. פה אנחנו בעצם רואים איך אנחנו יכולים לבצע את ההתאמה. הדבר הבא, אם אנחנו לא רוצים לקבל את התשובה בחזרה, אנחנו לא חייבים, אנחנו יכולים להגדיר את זה עם void. אני כרגע אגדיר את זה עם void. עכשיו, איך המערכת יודעת בדיוק איפה נמצאת הפונקציה הזאת, באיזה DLL, מה המיקום שלו, איך הוא נקרא? כאן אנחנו משתמשים באטריביוטס שלמדנו, שנקרא DLL import, שמציין ל-CLR איפה בדיוק לחפש את הפונקציה הזאת. DLL import פשוט מקבל את השם של ה-DLL, ואנחנו ראינו שהשם שלו נקרא kernel 32. אנחנו יכולים לחזור ולראות שזה השם, kernel 32. אוקיי, דבר נוסף, הפונקציה נקראת beep, אבל אנחנו יכולים לשנות לה את השם. אם אנחנו משנים לה את השם, אנחנו חייבים לציין את זה כאן. פה אנחנו יכולים להוסיף ל-DLL עוד כל מיני דברים שמגדירים איפה הפונקציה, איך אנחנו קוראים לה, האם החתימה חייבת להיות אותו הדבר או לא, מה calling convention שהיא מקבלת, לפעמים calling convention הוא אחר, זה אומר איך בדיוק הפונקציה מקבלת את המשתנים ומחזירה את הערכים שלהם, ועוד כל מיני דברים. אז אנחנו יכולים להגדיר כאן entry point. entry point סך הכל מציין איך הפונקציה נקראת בתוך ה-DLL. בתוך ה-DLL נקראת beep, לכן אני יכול לשנות את השם, לדוגמה make internal sound במקום beep. בסדר, בואו נראה איך אנחנו יכולים להשתמש עם זה. את זה נסגור, נשים את זה בצד, ניגש לפה, בגלל שהפונקציה היא סטטית אנחנו קוראים לה על ידי window API נקודה make internal sound. עכשיו הפונקציה אומרת לנו תביאו לי frequency, בואו ניתן לה 2000, וכמה זמן אתם רוצים להשמיע, בואו ניתן 1000. נריץ את התוכנית, ואני לא יודע אם שמעתם או לא שמעתם, אבל בהחלט היה פה צפצוף. בואו ננסה 4 קילו הרץ. יש פה צפצוף קצת יותר גבוה, בואו ננסה 1000 קילו הרץ. יש פה צפצוף קצת יותר נמוך.
בקיצור, הפונקציה עובדת פרפקט. אתם, אם לא שמעתם את זה ברמקולים, כי זה היה חלש מדי, אתם מוזמנים לנסות את זה ולראות שזה עובד פרפקט. בואו ננסה פונקציה נוספת. נחזור בחזרה ל-API guide ונחפש כאן פונקציה שנקראת play sound. הנה פונקציה שנקראת play sound, אבל אני מחפש פונקציה אחרת, והפונקציה שאני מחפש נקראת snd play sound. snd play sound זאת פונקציה שמסוגלת להשמיע מוזיקה. היא נמצאת בדלל שנקרא WinMM, קיצור של Windows Multimedia. ובואו נראה איזה פרמטרים היא מקבלת. היא מקבלת איזשהו sound name, long pointer, כל מיני קיצורים של שפת C, a string that specifies the sound to play. אוקיי, והיא מקבלת איזה שהם דגלים שמציינים, זה איזשהו long, מבחינתנו זה יהיה integer, דגלים שמציינים כל מיני נתונים, אם להשמיע את הכל בצורה אסינכרונית, בצורה סינכרונית, בלולאה, לטעון אותו לזיכרון וכולי. כל הקבועים האלה, לכל קבוע כזה יש מספר, ואנחנו יכולים לבצע חיפוש של הקבוע. אם התוכנה הזאת לא אומרת לנו בדיוק מה הקבוע, אז אנחנו יכולים לגלות את זה דרך גוגל כמובן. בואו ננסה לחפש את זה. לא, אנחנו לא רואים שהוא לא מוצא לנו את הקבועים האלה. אבל זה אומר שאנחנו צריכים בגוגל לחפש מה המספר הזה, ואז לפי זה להרים איזה אינם משלנו לדוגמה. אוקיי, אז בואו נשתמש בפונקציה snd play sound שנמצאת ב-winmmdll. נחזור בחזרה, אנחנו צריכים לבוא לפה, public static extern. לא נקבל בחזרה את הערך שהיא מחזירה, אין צורך, ונקרא לה play sound משלנו. כמובן אנחנו הולכים לשנות לה את החתימה. כאן אנחנו רוצים לקבל string file name, ואנחנו רוצים לקבל int flags, dll import, ונמצא ב-winmm. אנחנו יכולים להוסיף גם את המילה dll בכדי לראות שזה באמת dll. ה-entry point, השם של הפונקציה האמיתית בכלל נקראת snd play sound, חובה case sensitive הכל, ובואו נסתפק בזה. נבוא בחזרה למיין, נגיע לפה, נקרא ל-windows api נקודה play sound. בואו ניתן את הנתיב הבא בתוך תיקיית windows. יש לנו תיקייה שנקראת מדיה, ובתוך מדיה אמור להיות לנו איזה קובץ צ'ימס וואו, קובץ שמשמיע איזשהו סאונד מאוד מאוד קצר. בואו נלך ונגיד שהדגל שאנחנו מעבירים זה 0, נזרום, נראה מה קורה עם 0, נריץ, ושמענו איזשהו סאונד, שזה הסאונד שיש שם. בואו נריץ עוד פעם. אכן הסאונד נשמע לו, ולכן הצלחנו לקרוא לפונקציה. עכשיו מה שאני רוצה להראות זה במקרה הזה הכל עובד כמו שצריך, אבל אולי אתם תתקלו בכל מיני מקרים שהפונקציה שקיימת בתוך ה-DLL מתייחסת לסטרינג בצורה אחרת. כי כאשר אתם עובדים ב.NET יש לכם סטרינג אחת ויחידה, לכן זה מאוד מאוד נוח. אני רוצה טקסט, זה סטרינג.